אם כבר נהנים מהחיים, חוגגים את הרגעים הקטנים ונהנים מחוויה של טעם ביתי ישראלי, אז למה לא ללכת עד הסוף? ממילא חברות המזון ממשיכות את דרכן של חברות הטבק, ולמדינה זה לא באמת משנה. כשהייתי ילד, אמרו לי לסיים את כל הירקות מהצלחת כדי לגדול ולהיות חזק. 5 דקות אחר כך, במהדורת הפרסומות, אמרו לי לשתות קולה כדי להיות מאושר. היום ברור שאותה צבעוניות חיפתה על קטם צהבהב של ניקוטין. על פי חשיפת חוקרים מאוניברסיטת קליפורניה, במשך שנים, חברות המזון הגדולות בעולם ניסו להסתיר מאיתנו כיצד למדו מתעשיית הטבק איך להפוך צרכנים לנרקומנים של מלח ושומן רווי. מה שלמדנו בעבר מטקטיקות הפרסום, השיווק וההפצה של טבק, זה שיש כמה דרכים שאפשר להערים על הציבור ועל הרגולטור בהקשרים האלה. האסטרטגיה הראשונה היא הכחשה. אין קשר בין מזון מזיק לבריאות, או אין דבר כזה מזון מזיק. אסטרטגיה נוספת היא לתמוך במחקרים. אם אני מממנת מחקרים בהיקף גדול, אז אני בעצם שולטת גם בעולם המדע ויכולה לעשות איזשהן מניפולציות במחקר. אז אם אני מממנת המון מחקרים שיראו שזה לא באמת המזון המזיק, אלא פעילות גופנית, גורמים אחרים שקשורים לאורח החיים, אז אני מסיטה את הדיון. עוד אסטרטגיה של חברות הטבק הייתה גם מעורבות רגולטורית. באמצעות לוביסטים חזקים מאוד שמשפיעים על הרגולטורים, שמתערבים בכל התהליכים. לפני שנגיע להצבעה, אפשר לבקש אולי שהלוביסטים והלוביסטיות יצאו למהלך ההצבעה? ומשרדי הלוביסטים מלאים במומחים שעברו צד. כמו למשל, פרופסור ארדון רובינשטיין, נשיא האגודה הישראלית לסכרת לשעבר. האם יש לך קשר עסקי לחברות יצרניות של משקאות ממותקים או ליבואניות? לא. שום קשר, שום מחקר לא מומן, לא. ואתה לא מקבל שום שכר, שום דבר. ממי אתה אמור לקבל שכר? מהתעשייה? מטעם החברה למשקאות. אז זה מה ששאלתי. לא, אמרתי שאין לי שום קשר עסקי. מה זה קשר עסקי? זה לא קשר עסקי? סליחה. ובזמן שמגפת הסכרת משתוללת, יש מי שדואג למלא בעוגות את השכבות החלשות. תעשיות המזון הגדולות יפנו הרבה מאוד משאבים והרבה מאוד מאמצי פרסום, שיווק והפצה לעולם שלישי ולמדינות מתפתחות ופחות מפותחות. ואז אנחנו רואים את הגדילה העצומה בצריכת משקאות ממותקים באותם מקומות, דווקא באוכלוסייה שחשופה ופגיעה לאותם נזקים. כאן תמונה סכנה כפולה הנשקפת לישראל. באופן מקומי רואים את זה גם כאן בארץ, רואים את הפנייה לאוכלוסיות מוחלשות יותר, בסיכוי של אוכלוסיות חרדיות ומהחברה הערבית לחלות בסכרת, הוא פי 4 מהסיכוי של אוכלוסייה חילונית ומעמד סוציו-אקונומי יותר גבוה. אמא, בוא ניקח את המיץ ליום הולדת. אנשים מוחלשים. הסוג שתאגידי המזון אוהבים לטרגט כצרכנים וכסנגורים. אבל אני רוצה להגיד את זה עוד פעם, כי חשוב שזה ייכנס. הדוח של האום מ-2016 קובע שמאמצי הפרסום והשיווק של מזון מזיק לאוכלוסייה, ובעיקר לילדים, מהווה הפרה של הזכות שלהם למזון. אנחנו כן רואים התחלה של רגולציה כנגד זה, אבל ממש מעט מדי ומאוחר מדי. כשחברות המזון הכריזו מלחמה על התודעה שלנו, אנחנו צריכים לקוות שנבחרי הציבור ידעו לומר את הדבר הנכון. אתה יודע כמה עולה בקבוק קולה היום? 11 שקל בקבוק. מה? מים עם קצת פטל? או שהכל אבוד.